שבסוף כל הדבר הזה שאנחנו עושים פה הוא סביב הדבר הזה ובגלל הדבר הזה. אני יכול להגיד לך, אני סתם דוגמה שאני זוכר שלפני 15 שנה, שנכנסתי והתחלתי להיות יותר מעורב, אז באתי מעולמות האי-קומרס, אז דאטה כבר היה קצת משהו, דאטה בייס היה מונח ברור ומאליו, אז באתי למשרדים במכבי, שאלתי, אוקיי, איפה הדאטה, מי קונה איזה מנוי? זאת אומרת, יש כאלה שקונים ב-100,000 שקל ויש כאלה שקונים ב-1,000 שקל. אז אמרו לי, דאטה מה? ואיך היה, במש, לא היה, זה, היום אנחנו יודעים להגיד שכמובן מי קונה בכמה, באיזה ימים, לאיזה משחקים הוא מגיע, מתי הוא לא מגיע, מתי הוא מעביר את הכרטיס שלו. זה משהו גם שאתה לא יכול להרשות לעצמך לא לדעת דברים על המנויים שלך או לועדים שלך, שלא דבר על זה, שללמוד על לועדים שפעם בכלל לא היה לך גישה אליהם, שזה לועדים שלא מגיעים למגרש. אז יש לנו את פיקו שאתה כמובן מכיר טוב מאוד, שמאפשר לנו לאסוף נתונים על כאלה שעוקבים אחרינו ברשתות החברתיות. ויש המון טכנולוגיות שאנחנו משתמשים ביניהם, גם וידאו סייטס אגב, שאנחנו משתמשים בהם בשביל ללמוד כמה התוכן שלנו נצפה, לא רק בטלוויזיה ולא רק אצלנו, אלא בכל הרשת האינטרנט בכלל, וזה כמובן מאפשר לך לעבוד מול ספונסרים. אז אני יכול לדבר פה שעות, אבל בקצרה לנסות, אין פרמטר במשחק שלא השתנה, והוא לא דומה לעצמו בכלל, בגלל הטכנולוגיות, וקבוצה שלא נמצאת שם ולא מבינה שזה ממש הכרח להיות בתוך זה, פשוט תפסיד. תודה, מעניין מאוד, ואני חושב שאמרו פה בפאנל הקודם שני סלוגנים, win more games, earn more money. אז זה בדיוק הצד הזה, הצד המקצועי והצד העסקי, ואסף, אני חושב שזה הובלה קלאסית אליך, לא רק בתפקיד שלך היום כמנכ״ל מכבי חיפה, גם בתפקיד הקודם, אתה חי מצוין את, במשביר לצרכן, אתה תרחיב על זה, אז, וגם שמענו כמובן את גל שנמצא, שעובד איתכם, אז איך באמת אתה רואה היום את כל הטכנולוגיות האלה כחלק מתקציב של קבוצה? זאת אומרת, קבוצות שתמיד לחוצות ואומרות, אני אשמור את הכסף לעוד שחקן, ובעצם צריך לעשות צעד אחורה ולהגיד, לא, יש פה דברים שהם תשתיתית יותר חשובים. תראה, מכבי חיפה תמיד הובילה את הטכנולוגיה. שירן דיבר מקודם שמכבי תל אביב קיבלה את ה-GPS ב-2012, אז ינקה ללחש לי... במכבי חיפה זה כבר היה כמה שנים קודם לכן, אבל אני לא בטוח שקראו לזה טכנולוגיה. אני בשנה שישית בתפקיד, ואני רוצה רגע לפשט רגע, אתה יותר גל לראה את המצגת על דרך הפעולה שמכבי חיפה עובדת היום, וזה אני חושב מהות כל הסיפור. אני חושב שתהליכי קבלת ההחלטות, ומה עושים עם הטכנולוגיה, ומה עושים עם הדאטה. אנחנו נכנסנו לאקסלרטור, בנינו האב לפני 6 שנים, במשך שנתיים ניהלנו האב של טכנולוגיות. אמרנו, אנחנו נכנסים, קופצים למים פול טיים. ולאחר מכן הבנו שפחות מעניין אותנו שאנחנו נפנה לטכנולוגיות, והפכנו, עשינו היפוך שרבול, ובעצם הגדרנו או אפיינו מה הפערים. איפה אנחנו רוצים, אחד, איפה אנחנו רוצים להשתפר, איפה אנחנו רוצים להיות מצוינים, איפה אנחנו לא קיימים בכלל, וזה נכון לגבי כל חתך המועדון, מפיין אינגייג'מנט שדובר כאן, ועד הסקאוטינג ותהליכי קבלת החלטות בהבאת שחקנים, ומה זה סקאוטינג פסיבי ומה זה סקאוטינג אקטיבי שאנחנו עושים היום. כל שחקנים הזרים היום במכבי חיפה זה שחקנים שנבחרו על ידי המועדון. לא באמצעות סוכנים ולא בפושים ולא בשום דבר, אלא שחקנים שאיתרנו, בדקנו, לא את כולם יכולנו להביא, כי היו אילוצים, אז היה דיפולטי. אבל, ואיך הם מתאימים לתוך המרקם הקבוצתי, מהאישיותי ועד המנטלי, ובטח המקצועי, שכל זה שווה כסף. הרי בסופו של יום, לצמצם את מרווח הטעות, בסדר? בתהליכי קבלת החלטות, וזה ניהול, שווה הרבה הרבה מאוד כסף. אבל זה הולך הרבה יותר מזה, כי ברגע שיש לך נתונים, ואני חושב שאנחנו שני המועדונים היחידים היום, שמנהלים את כל הדאטה של לא הלקוחות, עשיתי כבר את הטעות הזאת בעבר. אסור, אסור להגיד. היו לי הפגנות ליד הבית על המשפט הזה, אבל האוהדים מנהלים אותו אין-האוז. אין שום חברה חיצונית ואין משרד כרטיסים שלוקח ולא עושה כלום עם הדאטה.
אלא מה אנחנו עושים איתו בפנים. הכל ברמה של אין-האוס, ואיך מנצילים אותו, ואיך לא רק אם מועד לא מגיע פעמיים למשחק, מבחינתי יש אור אדום במערכת של מעוטט נטישה. אפרופו משביר לצרכן, מועדון לקוחות, קלאב 365, אז הדבר הראשון שצריך זה טלפון. ואתה רואה גם שאחוז האוהדים שמחדשים מנוי, עם ובלי קשר להצלחות ספורטיביות, זה הרבה יותר קל דרך אגב שאלופים, בוא רגע נשים את זה בצד, אבל בוא בשש שנים האחרונות או בעשר שנים האחרונות, גם לא היינו בפרפורמה מלאה, ועדיין סמי אופר היה עם 20, 22, 24 אלף אוהדים פר משחק. חבר'ה, זה לא קורה סתם. מי שחושב שזה קורה בערך וסתם, פשוט לא מבין. זה הכל קורה מהעבודה מאוד מדויקת. הטכנולוגיה יכולה להביא הרבה יותר דיוק בקבלת החלטות, ובעיקר בלבצע. אז מה שאנחנו עושים היום, 70% מהתקציב שלנו, הולך לפערים, לאיפה אנחנו רוצים להשתפר. ואנחנו מחפשים את הטכנולוגיות, זה מה שגל עושה בחלק גדול מהדברים. 30% מהתקציב, וזה מדובר בלא מעט כסף. בשנה הראשונה, שלי לפחות, זו הייתה יחידה די סודית. קצת בהתנדבות, רוב הטכנולוגיות היו בטריילס כאלה. כן, בואו תנסו, נצליח את זה. אני מניח שבואו נדבר קצת פיגרס, אנחנו היום מעל מאות אלפי שקלים אנחנו משקיעים ביוסאג'. אני חושב שבשנתיים, בעוד שנתיים נהיה מעל מיליון, מיליון וחצי שקל השקעות. אני מדבר רק על שימוש בטכנולוגיות. כל הריטיינרים והשימוש, כל המצלמות שראיתם, או סינגל קאמרה, זאת אומרת, בחזון שלי זה בכלל מצלמה אחת שתעשה את כל העבודה, אבל אנחנו מדברים על בערך, אני מניח שבעוד שנתיים נהיה במיליון, מיליון וחצי שקל, רק מתקציב המועדון, רק על היוסאג', לא כולל קניית טכנולוגיות, שיפור, שימוש, רפואה, ספורט, בנושאים עוד רחבים וגדולים. אז וה-ROI זה הניצחונות מצד אחד, והאצטדיון המלא. תראה, הניצחונות זה הקצפת. מקודם מישהו דיבר על שהוא הגיע, מנהל הפאנל אמר שהוא הגיע למועדון איטלקי והוא התנהל באקסל. אז ינקלה לחש לי באוזן, בטח הוא לקח את הצ'מפיונס ליג המועדון הזה באותו יום, באותו שנה. אז אני לא יודע, אני לא בטוח שזה מוביל בסוף לאליפות או לניצחונות. קודם כל זה מוביל, אבל הדרך היא הרבה יותר נכונה, קבלת החלטות היא הרבה יותר, היסודות שנבנים לעתיד, אני חושב שהם הרבה יותר עמוקים ונכונים. קודם כל, מה שאמרת זה מה שהכי יפה בספורט. אתה רוצה להיות מספיק טוב כדי שתהיה ליד, כדי שחטיפת כדור אחת קטנה, איזה נס קטן, תוביל לאליפות יורוליג ב-2014, אבל אתה מספיק טוב להיות שם. מיכל, נעבור אלייך. אז את דירקטור של Innovation Ecosystem ב-Startup Nation Central, אז את מכירה את כל המונח הזה, סטארט-אפ ניישן, שישראל זכתה בו ובצדק, אבל איפה זה מגיע לעולם הספורט? ואנחנו נמצאים פה, ויש כמה חברות שאנחנו אבל שומעים עליהן כמה שנים, שכל הכבוד, אבל אני לא בטוח שיש מספיק נוספות. מה צריך לקרות כדי שנהיה סטארט-אפ ניישן גם בתחום הספורט-טק? אז קודם כל, זו שאלה מצוינת, בגלל שאנחנו באמת טובים, אנחנו יקראים הסטארט-אפ ניישן, מאוד קשה לשמר את הטייטל הזה. זה משהו שהוא לא במובן מאליו, וכארגון שממפה את כל האקוסיסטם הישראלי בכל הסקטורים, לא רק בספורט, אנחנו רואים שללכת קדימה, כדי להישאר אותו סטארט-אפ ניישן, אנחנו צריכים לעבוד בזה מאוד קשה. זה לא משהו שהוא מובן מאליו. אותם אנשים שיושבים פה איתנו בפאנל, כמובן הם גורם מאוד מאוד משמעותי באותו סטארט-אפ ניישן. וכדי לבנות את זה, אנחנו צריכים לעשות חיבור בין אותם גופים שצריכים את הסטארט-אפים, אותם סטארט-אפים שמביאים את הטכנולוגיה, משקיעים שיכולים להסתכל על הסקטור ולעשות איתו משהו. המשולש או המרובע, כולל גם תמיכה מתוך ממשלה, הם חיבור בין גורמים שהם קריטיים כדי להרים את התחום הזה. צריך גם לזכור שהסקטור של ספורט, אנחנו מסתכלים על אלמנט של צפייה ובאמת הסטרימינג, ברודקאסטינג, פליירס, אקסטרה, אבל יש פה עוד אלמנטים בתוך עולמות הספורט שאנחנו היום אולי מסתכלים עליהם בצורה טיפה אחרת.
השבוע לדוגמה ביום שישי ציינו את היום לאנשים בעלי מוגבלויות ונסענו עם משלחת לדובאי עם 20 ספורטאים פאראולימפיים חלקם, פסקל ברקוביץ' mm-hmm. לדוגמה, מהרן חמדן, שחקן כדורסל בכיסא גלגלים. ובאמת יש פה עוד צדדים לתוך אותו ספורטס ניישן, שאנחנו גם צריכים להסתכל עליו כחלק מהמכלול הכולל הזה, של איך אנחנו מחברים את התחום הזה בצורה יותר מהודקת לתוך הטכנולוגיה, ויש טכנולוגיות מדהימות שאנחנו מכירים שגם שם נותנים הרבה מאוד פתרונות. אז באמת חלק מהעשייה הזאת, כמו שקולוסאום עושים, של החיבור בין אותם שחקנים, על לפתוח דלת לסטארט-אפים, על לאפשר להם לעשות POC לאותה קבוצה אצלהם בתוך הבית, עם נתונים אמיתיים, עם שחקנים אמיתיים, הוא קריטי, הוא חשוב מאוד כדי שאותם סטארט-אפים שרוצים להתחיל משהו, רוצים לנסות משהו, יוכלו לעשות את זה. אז באמת החיבור הזה בין השחקנים, כמובן גם להביא לפה שחקנים גלובליים, שזה חלק מאוד משמעותי מהעשייה שלנו. אם זה רוברט קראפט וה-NFL שמגיעים לישראל, פוגשים פתאום סטארט-אפים ישראלים, מבינים מה קורה פה, אז לחבר את אותם שחקנים גלובליים לכאן, גם יכול להוות לאותם סטארט-אפים פלטפורמה טובה, גם להתנסות, להבין סקאלה אחרת גם, של איך עושים דברים לא רק ברמה המקומית, אלא ברמה הגלובלית. ואורן והצוות שלו עושים עבודה נהדרת להביא הרבה מאוד לכאן. אז אני באמת חושבת שהחיבור, אבל פתיחת הדלתות של מי שנמצא כאן, הוא גורם מאוד משמעותי. אחלה, תודה. אייל, נעבור אליך. ספר רגע קצת על הפגישה של מה שאתה עושה עם הקבוצות בתוך כל התחום שאנחנו מדברים עליו. מעולה. אני קודם כל אתחיל ואומר שמדהים לראות כמה, מכל מה שאנחנו מדברים, כמה טכנולוגיה ישראלית מגיעה לליגות ולקבוצות, ולי מאוד כיף באופן אישי לשמוע את זה כל פעם שהם שואלים אותי איך זה שזה קורה, שאנחנו מקבלים כל כך הרבה חברות טכנולוגיה, דיפ טכנולוגי ישראלי שמגיעות אלינו, וכל פעם צריך לתת להם את התשובה הזאת. אני יכול להגיד כמה מילים על וידאו סייטס כדי להתחבר לסיפור. בעצם אנחנו פיתחנו טכנולוגיה שיודעת לאתר איך התוכן של קבוצות כמו מכבי תל אביב וכדורסל, ליגות כמו ה-NBA ואחרות, ברודקאסטינג כמו טרנר, איך הן מתפשטות ברחבי הרשתות החברתיות, ולעזור להם להגדיל את ההכנסות שלהם בזכות זה. מצד אחד, אם יש עותק פיראטי, אנחנו מאתרים אותו מיד ומורידים אותו, זה הקטע הקל. בצד השני, אם מועד מעלה את הדנק של לברון אליו לאינסטגרם, זה לא דבר רע, זה כן. דבר טוב. אבל הבעיה שהייתה עד עכשיו זה שגם אם היו לו מיליון צפיות באינסטגרם שלו, אף אחד לא ידע מזה. אנחנו יודעים מזה, אנחנו מאתרים את כל הפן אנגייג'מנט ויודעים לספר בעצם לבעל התוכן, זאת הצפייה האמיתית שהייתה לך. עד עכשיו הסתכלת רק על מה שנקרא on and operated, רק על הצ'אנלים שלך ושל הברודקאסטרים שלך, אבל בעצם יש לך קהל הרבה יותר גדול. מתחבר לפאנל הקודם, הקהל שלא בא למגרש, אבל הוא עדיין יכול לייצר לך שווי. כי החשיפה של לברון גדלה, החשיפה של הספונסורים על החולצה של לברון גדלה, ואנחנו עוזרים לך למדוד כמובן ולכמת את זה. אבל גם בנוסף להכל, אנחנו עוזרים לך לאתר את אותם סופר פאנס, אותם קבוצות, אותם עמדים שיש להם קהילות של סובסקרייברס מאחוריהם, שהם בעצם עודים שלך, אבל אתה מעולם לא ידעת עליהם. החיבור הזה בעצם יוצר יכולת הגדלת הכנסות גם בזה שאתה יכול לעשות רבשר איתם, וכל מיני יכולות ש... עד היום בעצם לא ניצלתם עד היום כבעלי תוכן. אז החיבור שלנו לכאן זה בעצם, כמו כנראה עוד הרבה טכנולוגיות ישראליות, זה איך לייצר הכנסות במקומות שעד היום לא היו. כמו NFTs, כמו עוד מקומות שהיום הטכנולוגיה לוקחת אותנו. מאוד מעניין, אגב, איך אתם עושים את זה, אבל אני חושב שלא נוכל להיכנס לזה פה, אבל מישהו רנדומלי מעלה את הדנק, ואתה יודע שמכבי יכולה לשלוח את זה לפלייטיקה, שקיבלה את החשיפה. זה שזם לוידאו. שזם לוידאו, יפה. אוקיי, זה טייטל טוב. דני, נחזור אליך, אז אנחנו מנסים גם להיות פה פרקטיים. קבוצות ספורט, זה גם שואלים אותי מלא פעמים, איך נכנסים לעבוד עם קבוצת ספורט? אתה לא יודע מאיזה דלת להגיע, כי הרבה קבוצות באמת הן רק מוכוונות ניצחונות, והן עוד לא חושבות, אתם שתי קבוצות פה שחושבות קדימה, איך גם מלמדים אותם שהם צריכים את זה,
ובכלל, מאיזה דלת היית ממליץ לנסות להיכנס? מלמעלה, אמצע, למטה? קודם כל דרך כל חלון או דלת נותנים לך, אז תיכנס. וחוץ מאשר לא לבקש כסף, לא, ברצינות, זה לא התכוונתי לזה. כן, כן. ממש לא. תראה, קודם כל אני חושב שמועדוני ספורט, זה דבר די ברור ודי ידוע, זה גופים די קונסרבטיביים. גם אנחנו, ואני לא אדבר בשמכם, אבל גם אנחנו שאנחנו מתקדמים ואנחנו מחפשים ואנחנו עושים ואנחנו מסתכלים, ב-DNA אנחנו עדיין, אפשר להגיד, קונסרבטיבי. אני, זה קשה להגיד את זה, אבל אנחנו עם נטייה לקונסרבטיביות, כי אנחנו בסוף באמת זוכרים שאנחנו רוצים לנצח את המשחק, ולא תמיד מבינים כולם שבשביל לנצח, או בשביל לשמור קשר עם האוהדים, או בשביל שיהיה לך אוהדים, אתה צריך את הטכנולוגיות האלה. אבל הקונסרבטיביות הזאת, שהיא חיסרון והיא מאוד מקשה, בטח בכל מה שקשור ללשלם. ובואו נהיה הוגנים וכנים. מועדוני ספורט, אני חושב שאני מדבר בשם, או יכול לתת טיפ על מועדוני ספורט. כולם פה בחדר יודעים את זה. מועדוני ספורט, לא, זה לסוד גלוי, לא אוהבים לשלם על דברים שהם לא שכר שחקנים. בסדר? זאת האמת, זה אמת מרה, אבל זאת האמת. זה משהו שמשתנה איטית, מאוד איטית. בארצות הברית כבר יותר טוב, באירופה עדיין מאוד קשה, בישראל בכלל קשה. והטיפ שלי זה דווקא לנסות לנצל את הקונסרבטיביות. זאת אומרת, אני הייתי מנסה, אם הייתי סטארט-אפ, הייתי מנסה להיכנס למועדונים בסוג של מודלים של טרייל, בשביל to get them hooked up, זאת אומרת, לגרום להם להיות מכורים לצורך העניין על הטכנולוגיה. כי הכל בהנחה שהמוצר טוב. כן, ברור. כן, בהנחה שהמוצר טוב, תקל על המועדון לבלוע את העניין הזה שזה עולה כסף, תן לו את זה חודשיים, שלושה, כמה שלא צריך, שנה, שנתיים, תלוי מי אתה מדבר, ותן לו להבין שהוא לא יכול בלי המוצר הזה אחרי זה, כי אני יכול להגיד לך שיש לנו היום מוצרים, שאני מקווה שהבעלים, שהסטארט-אפים לא נמצאים פה כשאני אומר את זה, אבל אנחנו לא יכולים בלעדיהם היום. בסדר, יש לנו היום מוצרים שאנחנו לא יכולים בלעדיהם, ואנחנו נשלם עליהם מה שצריך בשביל להשתמש. אז הטיפ שלי בשביל סטארט-אפים להיכנס למועדונים, זה קודם כל תיכנסו דרך איפה שנותנים לכם, לא משנה אם זה בעלים או אם זה כל אחד בחברה. ודבר שני, תנסו לבנות מודלים של טרייל שתיכנסו ותגמרו להם להתמקר. ואסף, באותו נושא, אז נגענו בזה קצת קודם, אתם כבר יודעים לבוא ולהגיד, אוקיי, הנה, הטכנולוגיות האלה הם מנוע כלכלי בשבילנו. אתם לא רוצים לספר על זה, אבל כן, בגלל זה המצגת של גל הייתה 4 דקות, ולא יותר מזה, כי זה באמת מבחינתנו יתרון תחרותי מאוד גדול. להגיד אם אנחנו יודעים, אני לא רוצה להישמע יומרני כל כך. מה שיש לנו היום, דרך אגב, אני מסכים לגמרי עם דני, גם אני רק מילה אחת להשלים, אם אתה כבר מזהה טכנולוגיה שכבר עוזרת לך, אנחנו, לי מאוד חשוב גם לשמור עליה. לא רק לשמור עליה, לתת לה את התנאים הכלכליים, שתוכל גם להשתפר. שיהיה לה מספיק כסף, ושיהיה לה מספיק אמצעים, גם לא להגביל אותה יותר מדי, מה שלא פוגע בך, וגם לתת לה את החבל, לכו תחפשו לנו אותה, עשו לנו להתקדם. וזה מצריך כסף. אבל כן, אנחנו היום מזהים טכנולוגיות שאנחנו בוודאות גבוהה, חושבים שיוכלו להביא אותנו הלאה למטרות וליעדים שלנו. זה ה-70%, זה הטכנולוגיה שאנחנו, מה שנקרא, הולכים אליהם. אבל אנחנו תמיד משאירים גם דלת של 30%, זה פחות או יותר, אוקיי? 80-20, 70-30, של לראות, בסדר? ואנחנו מקפידים לפתוח את הדלת. אנחנו רואים המון המון חברות שבאות אלינו ומציגות. אני מתנצל, חלק פה פגשתי שחשבנו שפחות מתאים, ואם אתם חושבים שטעיתי או טעינו וזה בהחלט יכול לקרות, אז אני פותח את הדלת שוב ונשמח לראות אתכם עוד פעם, אבל אני חושב שהפתיחות הזאת היא חשובה מאוד. תודה. אנחנו צריכים לסיים, שתי שאלות קצרות, מיכל ואייל. אז מיכל, בשבילך, כמה, הרבה מאוד מהסטארט-אפים שיושבים פה רוצים חול, מסיבות מובנות, השוק פה קטן, ובכל זאת, כמה זה נכון ושווה לעשות את הטרייל הזה, שדני הזכיר קודם, את הבטא פה. טוב,
כן, אני חושבת שראינו את זה הרבה מאוד בקורונה, זאת אומרת, חברות לא יכלו לצאת לחול, ובאמת עשו הרבה מהפיילוטים פה בארץ, ולהרבה מהחברות זה היה מאוד משמעותי, כאילו, לעשות פיילוט בשפה העברית, עם צוות מקומי, אנשים שאפשר לשלוח להם וואטסאפ, התהליך הוא הרבה יותר מהיר, וכנראה גם הרבה יותר קצר בפעמים מסוימות, אז לגמרי, לעשות פיילוט בארץ מקצר דרך, נותן לך איזשהו POC, איזשהו משהו, כרטיס ביקור שאיתו אחר כך אתה הולך לחול, ואיתו אתה יכול להראות לחברות הגלובליות שכבר עשית משהו בתחום, כי זה קשה להתחיל מאפס, ולהגיע לחברה גלובלית שאתה בא בקארט בלנש, אז מאוד קשה להתחיל משם. אז לגמרי מאוד חשוב להתחיל פה מהארץ, מאוד גם חשוב להיות בתוך המיפוי, בתור חברת ספורטסטק, יש לנו אתר שנקרא Startup Nation Finder, לגמרי חינם, בעצם מיפוי שלם של כל האקוסיסטם הישראלי, גם לאפשר לחברות הגלובליות למצוא את הסטארט-אפים, כל המשקיעים שמתעניינים גם בתחום גם נמצאים שם, ולכן גם חשוב מאוד שיראו אתכם, לא משנה מה אתם עושים, ובאמת להגיד, אוקיי, כן, אני מעניין אותי ספורטסטק, וכדי שבאמת ימשיכו ויחפשו את אותו סטארט-אפ בתוך התחום הזה. אז באמת לנצל את כל הפלטפורמות שיש לויזיביליות, ולעבוד כמה שאפשר עם המקומים, זה תמיד נותן גושפנקה לקראת החול. תודה, אז נסיים איתך, אייל. בעצם אותה שאלה מהניסיון שלך, לעבוד פה, לעומת לעבוד בחול, איזה טיפ היית נותן? אני הייתי רוצה טיפה לאתגר את האמירה. אני מסכים עם דני שקבוצות בארץ הן שמרניות, אבל הקהל משתנה. זאת אומרת, הקהל נהיה יותר דיגיטלי, והמודלים העסקיים נהיים יותר דיגיטליים, בטח בתקופה הזאת של הקורונה. וסטארט-אפ, וסתראה, אני לוקח את הצד דרגה של הסטארט-אפ, אם סטארט-אפ בסוף הוא צריך להראות הכנסות וצריך להראות לקוחות. אז להראות לקוחות ישראלים זה יחסית יותר קל, אבל בסוף גם צריך להראות שהוא מכניס כסף. ברור. וכמו שאתם יודעים, יש היום ליגות שפותחות מרכזי חדשנות בארץ כדי למשוך את הטכנולוגיות האלה, אז יש תחרות, כאילו יש בסוף גם לסטארט-אפים עוד אפשרויות, ואני חושב שכן צריך לשנות את המודל, ואם סטארט-אפ יודע לייצר לך יותר הכנסות, לפעמים גם צריך לשלם. תודה רבה לכולם.